אמר רבי יהושע בן לוי, אילו היו אומות העולם יודעים מה היה המקדש יפה להם, קסטריות היו מקיפים אותו כדי לשומרו, שיפה להם יותר משל ישראל. אומר רבי יהושע בן לוי, אומות העולם שהחריבו את המקדש, אם היו יודעים כמה המקדש טוב להם, אז הם היו מקיפים אותו בגדודים, בצבא, לשמור אותו. אפילו המקדש היה טוב להם יותר מישראל, שכן שלמה סידר תפילה, וגם אל אנוכי אשר לו מעמך ישראל הוא, וכתיב ועשית ככל אשר יקרא אליך אנוכי. אבל כשהוא בא אצל ישראל, מה כתיב? ונתת לאיש ככל דרכיו אשר תדע את לבבו, אם היה ראוי לא היה נותן לו, ואם לאו לא היה נותן לו. כן, בדקדוק, רואים בדקדוק הפסוקים בתפילת שלמה, שלגוי מרוויח, נכון, מה? התפילה שלו מתקבלת בבית המקדש יותר מאשר לישראל. ישראל, הקדוש ברוך הוא נענה לתפילתו, אם הוא ראוי או לא ראוי. ואילו נוכרי, מקבל בכל אופן, אם הוא מבקש ומתפלל. מערכה שאויבינו פתחו בה בשמחת תורה, הם קראו לה מבול אל-אקצה. זאת אומרת שהמקדש שלהם לא מביא ברכה לעולם, הוא מביא מבול. וזה תמצית כל העניין. האם אתה רוצה לעשות טוב ולתקן את המציאות, או שהדיבור שלך על מקדש מחריב את המציאות? והפרשה שלנו, פרשת תרומה, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, מעוררת אותנו להתבונן על הברכה שבית המקדש מביא במציאות, על הטוב המוסרי שבית המקדש בנוי עליו. כמובן, זאת אומרת, יש הרבה נקודות, צריך לדבר על עבודת הקורבנות, ועל עוד, ועל השראת שכינה. ואני רוצה לדבר היום על הפן המוסרי שאנחנו לומדים מבית המקדש, מבניין המקדש, מהפסוקים שמדברים על המקדש. הרבה פעמים, לצערנו, יש פחד בציבור מחוץ לבית המדרש, אולי גם בתוכנו, מה זה אומר מקדש, מה הלהט הדתי הקנאי מאוד מפחיד. אז יש פה פשוט טעות. להט דתי, נכון, גם קנאי, לא אכפת, אבל לא צריך להפחיד, בגלל שהתורה דרכה דרכי נועם, בכל נתיבותיה שלום. ובואו נראה את זה ככה, לאורך הפרשות השונות. בעצם הדיבור על מקדש, על מזבח, מתחיל מיד אחרי מתן תורה. יש ציוויים, הציווי הראשון, לא לבנות את אבני המזבח גזית, כי חרבך הנפת עליה ותחלליה. כלומר, שככה זה הלכה, שאם הברזל נוגע, ברזל נוגע באבני המזבח, הוא פוסל אותם. אומרת על זה המחילתא. מכאן היה רבי שמעון בן אלעזר אומר, המזבח נברא להאריך שנותיו של אדם, והברזל נברא לקצר שנותיו של אדם. אינו רשאי להניף המקצר על המאריך. רבן יוחנן בן זכאי אומר, הרי הוא אומר, אבנים שלמות תבנה, אבנים שמטילות שלום. והרי דברים קל וחומר. ומה עם אבני מזבח שאינן לא רואות ולא שומעות ולא מדברות? על שמטילות שלום בין ישראל לאביהם שבשמיים, אמר הקדוש ברוך הוא, לא תניף עליהם ברזל. המטיל שלום בין איש לאיש, לאיש, בין איש לאשתו, בין עיר לעיר, בין אומה לאומה, בין ממשלה לממשלה, בין משפחה למשפחה, על אחת כמה וכמה שלא תובע פורענות. יש פה הבטחה של רבי יוחנן בן זכאי, שאבני מזבח, אתה לא מניף עליהם ברזל, המזבח מטיל שלום בין ישראל לקדוש ברוך הוא, המזבח זה נקודת הקשר, החיבור בין ישראל לקדוש ברוך הוא, ולא מונף עליו ברזל. אז קל וחומר שמי שמטיל שלום בין איש לאיש, בין איש לאשתו, גם בין אומה לאומה, דיפלומטיה, זוכה לברכה. אז כשאדם פוגש את המזבח, דבר ראשון הוא פוגש שלום. רצון לשלום, שאיפה לשלום. לא, בלי ברזל, לא רציחות ולא פגיעה, אדרבה. אבנים שמטילות שלום, אנחנו שואפים לשלום.
זה דבר ראשון שמי שבא למזבח פוגש. והדבר השני, אומרת התורה, ולא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלה ערוותך עליו. אומר הממשיכה המחילתה, והרי דברים קל וחומר, ומה עם אבנים שאין בהן דת, לא לרעה ולא לטובה, לטובה אמר הקדוש ברוך הוא, לא תנהג בהן מנהג ביזיון. חברך שהוא בדמותו של מי שאמר והיה העולם, דינו שלא תנהג בו מנהג ביזיון, שלא תגלה ערוותך עליו. אומר המדרש, אתה עולה במעלות על המזבח, וזה אין מדרגות, וזה גורם לך ללכת בצורה יותר מדודה, מדרגות, יותר נוח, ככה לקפוץ 2-2, ובזה זה משהו של ביזיון, בכבש אתה עולה ככה לאט לאט, שם לב לא להחליק, בטח בסוגריים, מי שירושלמי יודע שזה שאלה, בלילות של חורף מצטבר קרח, שכבת קרח דקה, ואם זה מזבח, המזבח היה בחוץ, מצטברת, יכול להיות מאוד להחליק. אם מפזרים מלח על הכבש, נושא. בכל אופן, אדם הולך על המזבח, אומר המדרש, מה הוא זוכר? שהוא מכבד את המזבח, אבל מתוך כך, הוא בקל וחומר, מכבד את חברך, שהוא בדמותו של מי שאמר והיה עולם. כלומר, המפגש שלנו עם המזבח, זה ודאי מקום להקרבת קורבנות, אבל הוא מחדד לנו שני דברים מאוד בסיסיים, שכמובן אין צורך להגיד שאצל אויבינו רחוקים הם כרחוק מזרח ממערב. קודם כל, הרצון לשלום, ודבר שני, כבוד, לא לבזות. לא לבזות את, את האדם, עצם זה, שהוא נברא בצלם אלוהים. אפילו לא... הדבר הפשוט, חברך שהוא בדמותו של מי שאמר והיה עולם, דינו שלא תנהג בו מנהג ביזיון. אז אולי זה הרמה הראשונה, הבסיסית, שאנחנו מקבלים ויונקים מהמקדש. את הרצון הזה, שיהיה טוב, שיהיה שלום, שיהיה כבוד. מבית המקדש כמובן, שיצא החוצה לכל העמים. אבל לא בית מקדש שמביא מבול חס ושלום, לא בית מקדש שגורם לרצח חס ושלום. כל הדברים האלה כמובן, דברים פשוטים, רחוקים מאיתנו מאוד. אבל בכל אופן, התורה זה... רחוקים מאיתנו מאוד, מכוח ציווי התורה ככה, בסוף פרשת יתרו, כמה, איך בונים את המזבח בצורה כזאת, שמחנכת אותנו לשלום ולכבוד. זה הרמה הראשונה. בפרשת יתרו, נעבור לפרשת משפטים. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אז רש"י אומר, עוד פעם מביא מדרש, ששמח פרשת משפטים לפרשת המזבח, כן? פרשת יתרו הסתיימה בפסוקים שאמרנו, שלא תעלה במעלות על מזבחי, פרשת משפטים מתחילה ואלה המשפטים, לומר שתשים סנהדרין אצל המזבח. דבר מאוד מעניין, בבית המקדש. זה בעצם כאילו לא קשור לכאורה לעבודת בית המקדש. עוד פעם, אם נסתכל נסתכל אצל... מוסלמים, גם נושב דתות אחרות. המועצת החכמים העליונה לא קשורה לאושבת בהר הבית. יש להם חכמים בעל הזהר, נדמה לי, בקהיר, זה המקום הכי מרכזי. עוד מקומות. לא, הר הבית זה רק ה... גם לא... טוב, נדמה לי שגם במקה ומדינה, שזה המקומות הכי קדושים, גם שם, זה לא, לא שם מרכז הסנהדרין. אבל אומר הר"ן בדרשות, שהר"ן מדבר על נושא, אני אגיד אותו בסוגריים, הוא נוגע מאוד לענייננו, בסנהדרין, אנחנו עוסקים בבבות, כל מיני דיני תורה שנראים לנו תמוהים או מוזרים, אנחנו עוסקים בבא מחתרת, תמיד ככה מפליא הדבר הזה, כל מי שלומד בבא מחתרת, הוא לא מסתדר, איך יכול להיות שגנב לוקח חפצים ולא צריך להחזיר, או לא צריך לשלם, מה זה בדיוק קנה, כל מיני דינים שאתה אומר, לא מסתדר. אומר הר"ן, נכון, יכול להיות שיש דברים שהם לא הכי הגיוניים, אבל הם, יש בהם משהו אלוקי. ככה, יש, כמו שיש חוקות בתורה, שאנחנו לא, זה כמעט כתוב בר"ן, לא בפירוש במילים האלה, אבל זה כוונת הר"ן בעצם. כמו שיש חוקות בתורה שאנחנו לא מבינים, כל מיני דברים, חוקה חקקתי. גם במשפטים, יש משפטי התורה,
שאולי הם פחות נראים לנו צודקים, אבל ככה שורה להם, ככה זה הדרך לדבוק בשכינה. אומר הממשיך הר"ן, דרוש י"א, ומפני זה היה ראש השופטים ומבחרם, עומד במקום אשר ינראה בו השף האלוקי. והוא עניין עמוד אנשי כנסת הגדולה בלשכת הגזית. כלומר, הסנהדרין היו דווקא צמודים למקדש, למקום השף האלוקי. ולפריח אמרו רבותינו ז"ל, בפרק כמה דבסרת עבודה זרה, כיוון דחזו דנפי שרוצחים אמרו, ניגלי מערין, אני קיים בן, ועשית על פי הדבר שגידו לך מן המקום ההוא, מלמד שהמקום גורם. כלומר, יש כאן הגדרה הלכתית. בשביל שיהיה אפשר, כלומר, דיני נפשות דנים, רק שהסנהדרין צמודים לבית המקדש. רק שהם יושבים במקומם בלשכת הגזית. כלומר, בית המקדש זה לא רק המקום טכני ששמים קורבנות, אלא זה המרכז הרוחני, זה המרכז של השראת השכינה, זה המרכז של לימוד התורה. זה, יש כאן עוצמה אדירה של, לא רק של קרבת השם, רק של איזה, או נגיד איזה בצורה אחרת, עם עבודת הקורבנות, עם מלאה להט, וכזה, כן, אפשר לתאר לעצמנו את החוויה הדתית העצומה שיש במקדש, אבל יש גם לשכת הגזית, ישיבה. העם כך כותב, לשכת הסנהדרין בעצם זה ישיבה, לנשיא הסנהדרין הוא ראש הישיבה, יושבים ולומדים תורה, כל בית מדרש, אנחנו, בית כנסת מקדש מעט, בית מדרש, אנחנו, יש סנהדרין מעט כזה, כן? יש סנהדרין זה ישיבה, יושבים, חכמי ישראל, והם עושים את זה סמוך למקום המקדש, כי הקדושה של המקדש זה לא רק עכשיו, זה לא רק הנקודה הבסיסית של המקום העבודה הדתית, המרכז שאליו כולם עולים לרגל. זה המרכז של החוכמה, מרכז של השף האלוקי של התורה, שמשם אנחנו מקבלים את השף האלוקי. משם זה המקום שמשם מגיעות ההדרכות האלוקיות. כן, הכוזרי, במאמר שלישי, מעריך בזה הרבה. ככה יוצא מדבריו, צריך פעם לדקדק בדיוק, בעצם מצוות דרבנן, הם בעצם יש בהם יסוד דאורייתא, הם בעצם נשענות על מן המקום אשר בחר השם, והכל חלק מהשראת שכינה. כלומר, זה לא רק מקדש, איזה מקום ככה של הלהט הדתי, אלא זה מקום היסוד של השראת שכינה באופן כללי, והיסוד של הבסיס של התורה, שממנו אנחנו מקבלים תורה והדרכה והכוונה. דיברנו על הרמה הבסיסית בבית המקדש, על השלום והכבוד. דיברנו על בית המקדש, שבעצם הוא המרכז התורני של עם ישראל. לא רק מרכז העבודה, הוא גם מרכז התורה של עם ישראל. ואני עכשיו רוצה לעבור לעוד נקודה מאוד מרכזית, שקיימת בבית המקדש, בהתייחסות לקודש. והיא טהרה. טהרה. אנחנו, לצערנו, חסרים את כל המושג הזה. קיים אצלנו טהרה רק בטהרת המשפחה. מי שעולה להר הבית על פי דרכת רבותיו, זה עוד נושא. גם זה קשור למקום המקדש, אבל בכלל אנחנו חסרים טהרה. והיסוד הוא שלפני קדושה צריך טהרה. מה המשמעות של זה? למה צריך טהרה? באופן כללי, כששואלים, לא נשאל כאילו מה זה טהור, אבל טהור זה תמיד ביחס לקרבה אל הקודש. גם בטהרת המשפחה, איש ואישה זכו שכינה ביניהם, יש כאן קודש, ולקראת זה צריך להיטהר. זה בזעיר אנפין. אבל בכלל, לפני הקדושה צריך טהרה. זה דברים פשוטים, זה לא רק הלכות פשוטות, זה היסטוריה, ארכיאולוגיה פשוטה, כל ארכיאולוג מתחיל יודע על כמות מאות המקוואות שפסורות בירושלים מסביב להר הבית, ובאופן כללי בזמן בית שני, כל המקוואות שנשארו לנו. למה צריך טהרה? מה העניין הזה של טהרה? אז הרמב״ם אומר במורה נבוכים, ש אני רוצה, אומר רם ככה, וכל דבר נכבד
כשיתמיד האדם לראותו, יחסר מה שבנפש ממנו, וימעט מה שהיה מגיע בגללו מיני התפעלות. כלומר, אם אתה כל הזמן רואה את זה, אז אתה פחות מתפעל. כבר העירו החכמים זל על זה עניין ואמרו שאין טוב להיכנס למקדש בכל עת שירצה. וסמכו זה לאומרו, הוקר רגלך מבית רעיך. ככה במשלי כתוב, אל תסתובב כל הזמן אצל חבר שלך, זה בסוף יגיע דברים לא טובים. טוב, עכשיו כל אחד איך ליישם את זה, סוגיה או אחרת, תחפשו במשלי, זה לא הדרש החזלי, זה שלא להיות כל הזמן בבית המקדש. כן, השבורת ידוע, אחת שאלתי מאת השם אותה אבקש, שבטי השם כל מחייל, לחזור השם ולבקר בכלו, שיהיה ביקור, שלא יהיה רגיל. אומר הרמב״ם, התורה דאגה לזה. איך היא דאגה לזה? ומפני שהייתה זאת הכוונה, הזהיר השם יתברך, התמאים ייכנס למקדש עם רוב מיני אטומות. עד שכמעט שלא תמצא אדם טהור, רק מעטים. טכנית, ברגע שאתה אומר שאתה מי לא יכול להיכנס למקדש, אתה תקוע, כי כל הזמן אתה צריך להתאר, צריך לוודא שלא נגעת, שלא זה, זה מחסום מאוד גדול. כלומר, המקדש זה לא מקום שאתה בא אליו מתי שבא לך, וזה, לא, זה משהו שאתה צריך תמיד איזושהי, איזה תשומת לב, משהו שאתה צריך לפני. זה ברמה הכי פשוטה. אולי נגיד את זה ברמה יותר, בית המקדש דורש ממך ריכוז, דורש ממך תשומת לב. אתה צריך להיות, נכון, טבלת, עכשיו אתה עולה, אתה צריך לראות במה אתה נוגע, מי אתה נוגע, שאף אחד לא ייגע בך, אם הוא תמי, אתה לא, כן, אתה כולך זאת אומרת, המקדש תובע ממך תשומת לב, אחריות, רצינות. לא סתם איזה, לא מקום שאתה הולך עליו כפי שהוא, כפי שאתה מגיע, וזהו. גם פה בסוגריים, יש חוויה כזאת היום, קברי צדיקים, גם ברשב"י, להבדיל, לא להבדיל באומן, דברים, מקומות, בהחלט ראויים וחשובים, להבדיל כמובן, אבל בחוויה הכללית, כל אחד יכול לבוא, כולם, אתה תמיד מוזמן, תמיד פה, תמיד אפשר לבוא לרשב"י, תמיד קבר אחר, יש בזה משהו מקסים. אבל זה לא, זה העיקר, בעצם יש פה עיקר, צריך הכנה, צריך תשומת לב, צריך זה, לא, לא, זה נפלא שיש מקום שאתה בא אליו תמיד, הלכת לבכות אצל אמא רחל, זה נפלא ומקסים. אבל היסוד, זה בית מקדש, לא יש לך תשומת לב, אחריות, אתה יש פה תביעה, תביעה מוסרית, לא, איך שאתה, אולי איך שאתה חוטא, אבל אתה צריך לטבול, אתה צריך פה לעשות איזושהי הכנה. הרמב"ם מעריך ש כל אשר תהיה הטומאה יותר נמצאת, יהיה הטהרה ממנה יותר כבדה וזמנה יותר ארוך. הרמב"ם מסביר שככל שהטומאה היא יותר שכיחה, אז לכן יותר קשה. אז יותר קשה, מתים. מעניין שהוא אומר ככה זה שההתאהל עם המתים היא יותר נמצאת מכל טומאה. הטומאה הכי שכיחה זה טומאת מתו מהרמב"ם, ולכן הטהרה ממנה הכי קשה. טוב, צריך לעיין שם בדבריו, מורה נבוכים, חלק ג' פרק מ"ז. אבל הכוונה היא, אתה צריך להיות בזמנו, בקורונה, זה מה שאמרו, אנשים נזהרו מלגעת ושמו לב במי הם נוגעים, במי לא נוגעים, אז אמרו שזה הכנה לטהרה לבית המקדש. ככה כל הזמן אתה לא לוחץ ידיים ולא זה, אתה שם לב, לא לחוץ כפתור במעלית, לא זה, אז ככה מתכוננים לטהרת המקדש. זה דורש מאדם, תשומת לב, אחריות. כמובן שעומד מאחורי זה משהו יותר עמוק. הטהרה, עצומת לב והאחריות דורשת ממך להתנתק או להתגבר על החומר. לשים לב שאתה שולט על החומר. כשאתה חי בצורה ככה זורמת וחופשית, אז התאוות הרבה יותר זמינות. אתה עכשיו, כשאתה חי בטהרה, זה הרבה יותר אחריות. גם אוכל שהוא קשר וזה, לא, אתה לא יכול לאכול, אתה לא יכול ללכת לכל מקום, אתה חי במין, וזה סוג של ניתוק מהחומר. בסופו של דבר, אחרי זה בבית המקדש, יש אכילת הקורבנות בקדושה, זה ודאי, אבל הטהרה היא לא רק
מעבר, מה שעומד מאחורי מה שומע הרמב״ם על, על זה שלא להיות תמיד בבית המקדש, ומה שעומד מאחורי האחריות הזאת שאדם לוקח על עצמו, זה שאדם לא משועבד לחומר. וזה היסוד השלישי שרציתי להגיד ביחס לבית המקדש. לא בית מקדש מתוך שקיעות בחומר ובתאוות, כמו שעוד פעם אנחנו רואים אצל אומות העולם. ודרך אגב, זה היה מקובל, זה גם היה כאלה גם במקדשים מליליים, שהיה תאוות יחד עם עבודת האל. ואילו בקרבה למקדש דורשת ממך טהרה, תשומת לב, אחריות. אז זה הדבר השלישי של הצד המוסרי שאנחנו נפגשים בו בבית המקדש. הדבר הרביעי, והוא נוגע והוא קשור לכל שלושת הדברים הקודמים, אני רוצה להתחיל במשהו שחשבתי עליו. זה אולי דרוש, כלומר, אני לא יודע, וורט, בסדר, אפשר להגיד וורט. לא יודע אם זה נכון. חשבתי על זה שהאסלאם, הרי הוא גם מונותאיסטי, הוא מייחד. אולי לפני זה, הכוזרי מביא, שכתוב, עבדתם שם אלוהים, מעשה ידי אדם עץ ואבן, ככה אומרת התורה, אז תרגום מפרש, תעבוד שם עמים שעובדים עץ ואבן. ונדמה לי שזה כתוב בכוזרי, שעץ, זה עובדי עץ, הכוונה לנוצרים, שהצלב מעץ, ואבן זה הישמעאלים שהם האבן. וחשבתי שגם הקאבה, מה שנקרא, מרכז במקה, וגם אבן השתייה שסביבו כיפת הסלע, זה סלע, זה אבן אחד. יש אבן, רק אבן. זאת אומרת, יש אחדות, אבל האחדות היא מאוד מאוד בסיסית. בית המקדש, יש בית מקדש אחד, אבל יש כאן מערך שלם של דברים. יש מנורה, ויש שולחן, ויש מזבח. מי שמעיין בכוזרי, במאמר שני, הוא מעריך כל כלי, ואחרי זה גם הרימה בתורת העולה יש, כל כלי, איך הוא מדמה, זאת אומרת, יש כאן אחדות, אבל לא אחדות של, שיש רק משהו אחד, כזה עיוור כזה, איזה אבן כזאת, אלא משהו שכוללת בתוכה את המציאות. מה אני רוצה להגיד? המוסלמי הוא מייחד. הוא צועק, אלו אכבר, ויש אל אחד גדול ונורא. אבל המציאות כולה יכולה להיות מפורקת לחלוטין. האדם עצמו, הוא יעשה את כל תאוותיו, ואת כל נטיותיו, ואת כל רציחותיו. הוא מאמין באלוהים אחד שאליו הוא נכנע, באבן אחת שאותה הוא עובד ומשתחווה. אבל המקדש מלמד אותנו לכלול את כל הכוחות. יש אל אחד, אבל יש גם בית מקדש אחד, סנהדרין אחד, שנועדו לכלול את כל הכוחות. כלפי מה הדברים אמורים? פסקה מאוד מיוחדת של הרב באורות הקודש. אנחנו ככה לקראת סוף ימי השובבים. אומר הרב, מבשרו יחזה אדם אלוה. אם יש באדם כוח לאחד את כל כוחות נפשו ובכל נטיותיו למטרה שכלית ומוסרית אחת, כבר ראו את האחדות בעולמו הפנימי. והאחדות של העולם הכללי מתבררת אצלו יותר ויותר. כשאנחנו מדברים על להאמין באחדות, זה לא רק להאמין שיש אל אחד שאני קנוע לפניו, אלא שיש העולם אחדותי. יש אחדות ששורה בעולם. ואיך אני מיישם את זה בתוכי? שאני מצליח כולי להתאחד למטרה שכלית ומוסרית אחת. היסוד של גם הברית זה הפיזור, הפירוד, שאני מתפזר
להרבה מאוד כיוונים ועניינים לא שייכים ולא רלוונטיים. כן, זה מאופן טבעי, יצר מאוד חזק. והאחדות היא שהתיקון, קדושת הברית, זה שאני מצליח לאחד את הדברים, שכולי מאוחד, שכולי מרוכז, שאני לא מפוזר, שכל הכוחות החיים שלי, עוד פעם, כל אחד לפי יכולתו, הם מכוונים למטרה אחת. זה לא שיש אל אחד שבשמו אני יכול, אני מצידי אעשה את כל תואבות עולם, באמת ברמה התחתונה של שפל, שפל המדרגה שאין כדוגמתו, ורק אני מאמין באלוהים אחד. זה לא האחדות המבוקשת. בית המקדש מלמד אותנו שכולך צריך להיות מכוון לזה, צריך לעבוד לזה, צריך להיטהר, צריך להתקדש, צריך, בתור מטרה, בית המקדש כולל את הכל. יש שם את המנורה כנגד החוכמה, והשולחן כנגד העושר, ויש כתורת, ויש שירת הלוויים, יש ככה החושים, המראות וכו'. יש את הכל במציאות, אבל הכל מכוון כלפי מקום אחד. יש אבן, אבן השתייה, אבל היא, לא רק היא, יש מקדש שלם מסביבה. על האבן השתייה מונח ארון הברית עם תורה שמכוונת איך לכוון את כל הכוחות, איך לאחד את כל הכוחות. דיברנו על ארבע רמות במוסריות שאנחנו לומדים מהמקדש. הרמה הבסיסית, שיהיה טוב לעולם, שיהיה ברכה לעולם, לא מבול, חס ושלום, הפוך, שיהיה גשמי ברכה לעולם, ושיהיה שלום, ושיהיה כבוד. באנו על בית המקדש כמקור השפע התורני. זה לא ישיר, כלומר, לא, אני בא למקדש, זה לא במקדש אני רואה תורה, אבל שפע התורה, מקור בית המקדש, הסנהדרין יושבים בלשכת הגזית ומדריכים אותנו, והדרכות אלוקיות שמכוונות אותנו. ובית המקדש גם אני לומד שאני צריך, החשיבות בתהרה, לשים לב, החיות, שאני בא אל הקודש, אני צריך להיות עם תשומת לב, באחריות, בזהירות, לא בהפקרות. פסגה, בית המקדש מלמד אותי, מכוון אותי, לאחד את כל הכוחות למטרה אחת. לא שיש אחדות והמציאות מפורקת לחלוטין, העיקר שיש אל אחד, אלא שכל המציאות מכוונת למקום האחדותי. וזה היסוד, זה היסוד של, כמו שאמרתי, של תיקוני שובבים, איך אני מאחד את הכוחות, איך אני מכוון את הכוחות למקום אחד. לא מתפזר ולא מתפרפר ולא מתבלגן, זה לא קל, יש הרבה מאוד פיתויים, יש הרבה מאוד הסחות דעת, מכל מיני סוגים, מכל מיני עניינים, אבל לשם אנו מכוונים, כן? ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, אז מדרש הידוע, פירוש הידוע, לא נאמר בתוכו, אלא בתוכם, בתוך כל אחד ואחד, שנזכה בעזרת השם, גילוי שכינה במקדש הכללי ובמקדש הפרטי בעזרת השם.